Una persona comió ceviche. Una persona comió un desayuno. Cantidade necessária de água iniciava na pessoa. E tomou vinho, não tomou revit, tomou kazait vinho. O que quer dizer? 30 ml de vinho. Como vai ser essa pessoa com a bruxa afona? Pode aumentar a gefen ou a gefen? תגידי סיליציה לנשיאה ועל הכלכלה ועל הגינות והגפן אורסו למנסה על המחאה ועל הכלכלה פורקנות תומו למדידה כנפיסית הברכה האחרונה הרפואת האס אסת פרסונה דבד האומנטר על הגפן והגפן סיסי תומו סולמנטה כזית וינו לא היה לגנן והגפן לא תיסי ברכה אבל שי כבר תהיה לברכה למחאה ולכלכלה, כאן זה סעדנטרו, זה המחאה ולכלכלה, אפס ולמד את כל הקונדיציון, ותומו כזי. כזי זו האמות שפוסקים ודיסטי נסית רק עם הפי הגפן. תוציא את שמנו זה כזי, תתומו תולמד ונטה מיליטרו, ובינו, ואתה קאסו, לא פה איזה אומנטר על הגפן ועל הפי הגפן. תסתנדו לו לשיעור החכם. Tanto da chuva, se tomou casaio, se tomou de vinho, pode também incluir a gente? Se tem a dúvida, toma um pouquinho mais de vinho, aí pode ser... Um pouquinho mais, tem que tomar de vinho, tem que tomar de vinho. Essa é a pergunta, não é esse tema. Entramos outro tema, me custar dos outros temas. E por lá, daí cerrando. Outro tema é bonito, pelo menos um tema. האור הסוחר הוא נקי הוא נסוחת ונוצא לכנס על הרייט וסוחת אז זו קונות של פדידנטה זה משמרת סתם מנבדות את עושה מוי אינטליכנטה איסו לעבור מול גרנדן ואל תמיין אינבנטו מוצו קוטה של הקופות הדורת פרה קונטרל פרסונת פלסו ותפילין עם מזוזו וספר תוכן אז על הפוליציה הפדרל, סקרטה, זה נבזוק, פדירו נאה לפוגרמה. איזו סטודיאנו זה אל? כמו אל? תקרסים אל, תן לפוגרמה עצמת על הצדה, זה לפוליציה הפדרל, זה נבזוק. איזה פרסונה, איש ההורית ההורים הקוס האינקריבלי, בריין קונטרל, תפילות מזוזות, או ספר תורה, או תפילין, נו אסטייס קריטו, כתב אגבי כתב. כעשה. אין לו עושה פוטוקופיה, זה ספר תורה. היא סוברה לספר תורה, מי זמור אל אסקריבי לספר תורה. כרגנה לפרסונה, ללטרה זה סתם קלשי גבל כמו אינטרנטה. קונונה פורמה ספציאל, כאיסורונה, ריטה קיסה קונה פוטו סיגורת סינמאסון. איסורונה פורמה, פרה קונוסר, זה סתה, איזה ספר תורה, איזה קופיה הזו. מנדרו נערה וישיר, את הפרויבא סקאלה אונו פה לבר כל הרוחות, איזיכו סיגור, אומון סופר את איסה עצי, עשה סופר פסול. נוטי שלון נומברס, אינגוניון נומברן נאדה, ורופי דיארון זה קוידדו, זה איזה סופר פוקס, עשה איזה סופר, עשה פרסיה ועשה אין, עשה אוסונידוס. נוטי שלון עשה אין מרחיקו, עשה אין, עשה אוסונידוס. עשית יחיון סורט לספר, לא לכם לא עובד לספר לא נדה. איזה קורקטו סיין פורצ'נטו. תור איזה פרווה שסטן פוקיטו, סיגון ההלכה, מדיו, פולקה. סיגון ההלכה זה קונטרמוס שוחד סמאס. כס לקרום לבטו שחיתות כיסו אנטה, כן קונטרמוס זה סמאס, ההלכה יש קשה. חזקה זה האנטה זה קשה. זאת אומרת סופר, זה קונטרמוס זה סמאס, להלכה כתות כיסו אנטה, נועד פסוס. זה נושא קונטרר, וזה כמומנטו אל פסו ואיזה סיסטמה. פוקד יחירון זה להרלט הסיסטן מוי מוי בוניטוס, וקשי נועס לא חיקו, זה נועס לקונס את הסיסטמה. זה ניסית שקר שבסיסו, זה עוד יחוד, זה ניסית בדי.
Se não é bedin, de vado estir psak exacto, não é shelat chacham. Aqui não está bedin, de vestigar, de é, e de estir que é saber.